בספרות חז"ל יש תיאורים קיצוניים שנשמעים חסרי היגיון ביחס לטבע. ענקים, קפיצת דרך, אש ומים, מטה שהופך לנחש, חיות יוצאות דופן וכו'. היום אנחנו רואים ולמדים שהטבע שהטביע בורא עולם לא משתנה, גם לא בשביל נס. אז איך אני אמור להתייחס לתיאורים של אותה תקופה? למעשה כך, לעניין של ענקים זה לא קשור לניסים. אז היו חיות ענקיות, בני אדם ענקים. אצלנו הדברים כתובים. מדענים לפני 500 שנה, כשהיית מראה להם שכתוב בתורה שהיו ענקים, חז"ל אומרים שהיו חיות גדולות, שכשהיו רובצות ישנות, היית חושב שיש כאן הר, כמו גבעה, חיה כזו גדולה. המדענים צחקו עלינו. כשהם מצאו במאובנים את הדינוזאורים וכל השאר, פתאום מספרים, פעם היו חיות ענקיות, אבל אתם תמיד צחקתם עלינו, אמרתם שלא היו דברים כאלה. עכשיו פתאום מצאתם, עוד יש כאלה חושבים שזה נגד התורה, והדברים כתובים. אז הקטע הזה לא קשור לניסים, כי עניינים של טבע שהיו בזמנם ונכחדו. לגבי הניסים שהיו אז, כמו קריאת ים סוף, עשר המכות, דברים שלא רואים אותם היום, הסיבה לכך פשוטה. כשעם ישראל יצאו ממצרים, הם לא ידעו ולא הכירו את הקדוש ברוך הוא. היו עם של עבדים, והוא הוציא אותם כדי לתת להם את התורה. איך יכירו אותו שהוא שולט בכל הבריאה? הם היו עובדי עבודה זרה. הראה להם בעשר המכות שהוא שולט בכל המערכות של הטבע. בחיי האדם, בחיי בעלי חיים, במים, באפר, בפירות ובירקות. כל מערכות הטבע, לא כמו שהמצרים חשבו שיש אלוהים אחד שהוא ממונה על תפקיד אחד ואחד על משהו אחר. הראה להם בורא עולם, אני אחד, שכל מערכות הטבע אני אחראי עליהם. והוציא אותם במן וקריאת ים סוף. היה צריך ניסים כדי שעם ישראל ידע ויכיר את הקדוש ברוך הוא. אבל זה היה בזמן שהיו זקוקים לכך ושילמו על זה מחיר כבד. במדבר, כשראו ניסים, בכל פעם שחטאו, נענשו מיד. אפשר לראות בתורה. והיו המתים במגפה 24,000. כל פעם שחטאו, מיד נענשו. למה? אתה רואה נס. ובכל זאת אתה עובר על רצון השם. הנהגת ערך אפיים לא פעלה, כמעט לא פעלה. מיד נענשו. אז למה עשה להם ניסים? כדי שידעו שהוא קיים. לאחר שנכנסו לארץ ישראל, שינה את ההנהגה. כמעט לא עושה יותר ניסים גלויים, היו פה ושם, בדרך כלל אין ניסים גלויים, כדי שמידת ערך אפיים תוכל לפעול. שגם אם האדם חוטא, לא יענש מיד. הוא לא ראה נס. אבל הוא אומר, רגע, איך אני יודע שיש אלוקים? תבדוק את ההיסטוריה. תבדוק את הניסים של יציאת מצרים, עובדות שאי אפשר להכחיש אותן. היום גם בארכיאולוגיה, הבאנו בחלק הראשון של ספר הארכיאולוגיה, פפירוס איפובר, מצרים מאותה תקופה שמספר על עשר המכות. אז אתה יכול להיווכח בעצמך שכל הניסים והמופתים שהיו אז הם אמיתיים. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, ספרו לך אבות, ואתה יכול להיווכח. לכן היום הקדוש ברוך הוא לא משנה את הטבע בקלות, כי יש לזה מחיר כבד, רק בזמן שהיה צורך בדבר.